אז שלום לכולם, אני מרית ואתם נמצאים בפרק הראשון של הפודקאסט של מכללת טכנולוג'מס, מלימודים להייטק בעצם, אז כמובן שבפרק הראשון אנחנו נהיה עם המייסד של המכללה, שלומי חגולי. היי מאוד. היי שלומי, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אז בעצם עשית תואר בהיסטוריה, נכון? נכון, היסטוריה של המזרח התיכון בתולדות האסלאם. אז ספר לי בעצם, איך התחלת בהייטק? כאילו, מה גרם לך לשנות כיוון? כן, זה מצחיק, בדיוק היום בבוקר שאל אותי הנהג גבוני את השאלה הזאת. זה היה בשנת 98-9, סיימתי את התואר במזרחנות, מה שזה קוראים לזה היום, ועסקתי כמאבטח במשרד הביטחון, וחיפשתי משהו שיעניין אותי, שיאתגר אותי, לטווח ארוך כזה. מאוד התלבטתי להמשיך בלימודים, להמשיך בתחום הביטחוני, ובאותה תקופה התייעצתי עם חבר, דורון ארניה שמו, איש שתמיד מחובר לעסקים ודברים כאלה, מוכשר בזכות עצמו, והוא המליץ לי על העולם הזה שנקרא הייטק, כן, הוא גם, באותה תקופה היה גם את האקזיט הגדול של מירביליס, מה שנקרא ICQ, אוקיי, $450 מיליון, אז פתאום הייטק נהיה משהו מאוד מאוד מלהיב, מעניין, וגם חבר מהעבודה שהיינו מאבטחים בשם רענן, גם כן המליץ לי על זה מסלול שהוא עשה, ואז בדקתי, עשיתי קורס של מתכנתים, למדתי את שפת C++, ובסוף הקורס התחלתי לעבוד בחברת מרקיורי, שלימים נרכשה על ידי HP. אבל זה לא היה מפחיד בגיל כל כך מתקדם, בוא נגיד ככה, לקחת את כל מה שעשית, את התואר שלמדת בעצם, את הקריירה שהתחלת, לשים את זה בצד ולקחת את ה-leap of faith הזה ולהתחיל משהו חדש? מפחיד לא, זה היה מאתגר, כן, זה היה צעד הרגשתי שצריך לעשות אותו, בסדר? כלומר, יש לך את הקומפורט זון שלך, אבל את מסתכלת חודש קדימה, אז טוב לי בקומפורט זון שלי. אבל אם מסתכל 2, 3, 4 קדימה, אז כן צריך לעשות איזשהו מעשה. הדגשתי את הנושא של עניין שהיה חסר לי, הייתי מאבטח כבר 9 שנים, הלימודים היו מעניינים מאוד, אבל חשבתי גם על להמשיך לתואר שני ושלישי, אבל רציתי גם שתהיה עניין בעבודה, וגם שתהיה פרנסה טובה, וגם העולם הטכנולוגי די קרץ לי, אז זה הסיבה שעשיתי את זה, שוב, לא מצטער לרגע, פחד, אני לא זוכר פחד, אבל אני חושב שזה היה יותר התלהבות מאשר פחד, כאילו משהו חדש כזה. אני כן חושבת שבאיזשהו מקום אנשים, רובם, כאילו, אנשים כן באיזשהו מקום מפחדים לקחת את הצעד הזה, כי אתה אומר, עשיתי את כל הדרך הזאת, כאילו, איך אני אעצור באמצע ואתחיל משהו חדש לגמרי, האם אני אצליח בכלל, אם אני לא אחזור וסתם מבזבז את הזמן שלי, אתה מבין? אני חושבת שהרבה אנשים פועלים מהמקום הזה. האמונה שלי היא שרובנו עושים מה שנקרא בדרכנו, כלומר, רובנו עוסקים במשהו שההורים כיוונו אותנו, שהחבר אמר לי בוא תעבוד אצלי ככה וככה, ומכאן אנחנו מתפתחים. אני חושב שגם אני באיזשהו מקום, כאילו ראיתי שזה משהו שקורה גם לי, כי סיימתי צבא וקיבלתי איזשהו זימון לעבודה, אז הלכתי, אוקיי, אבל זה לא משהו שאני יזמתי כאילו, אוקיי? כן. ופה אני כן יזמתי משהו, וזה משהו שאני מאוד מאוד מאמין בו, אם לא תעשה, זה לא יקרה. עכשיו, לגבי פחד, גם אנשים שחשים פחד, לא אגיד פחד, אבל איזשהו חשש, ומה יקרה אם זה לא יצליח? אז זה לא יצליח. אוקיי, כלומר, אם זה לא יצליח, אז זה לא יצליח, אז נעשה משהו אחר. אבל אם אני לא אנסה, אני בטח לא אצליח. נכון. בסדר? אוקיי, זה כמו שאני עושה עוגיות. אוקיי, ואם זה לא יצליח, אז לא יצליח, אז או שאני אחליט שאפייה זה לא בשבילי, או שאני אנסה פעם נוספת, ואולי כן אצליח. אני באמת חושב ככה. בתכל'ס זה גם לפעמים יותר מפחיד להישאר בהרגשה הזאת של מה אם הייתי עושה את זה, מאשר לעשות ולא להצליח. כי אז אמרת, עשיתי את כל מה שיכלתי לעשות כדי להצליח,
והמים יכול ככה גם להשאיר הרגשה של פספוס, אתה מבין? זה גם מתחבר לפומו המפורסם הזה, שאני לא רוצה להפסיד משהו, אוקיי? במיוחד שאני רואה שהוא קיים. נכון. עכשיו, פומו קיים בכל מקום ועניין, כן? אבל פה זה פומו שהוא כן נגיש, הוא כן ריאלי. נכון. בסדר? בוא ננסה. פומו זה, רק מי שלא מכיר, פומו זה fear of missing out, הפחד מלפספס משהו בעצם. בדיוק, כן, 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 לגמרי. חד משמעית. אז סיימת קורס, ספר לי איך התחילה הקריירה שלך בהייטק, מה עשית, מה המסלול שלך? התחלתי כמתכנת, אוקיי, בשפת C++, לאחר זמן מה הייתי ראש צוות QA, זמן קצר מאוד, לאחר מכן ראש צוות, מנהל צוות, מנהל מחלקה, הייתי בערך 8 שנים במרקורי, אחרי ש-HP רכשו את מרקורי, נשארתי שם בתוך HP, HP רכשו את מרקורי ב-2006, ב$4.5 מיליארד, ונשארתי שם עוד, אבל הרגשתי שזה כבר לא אותה חברה, מבחינת ה-DNA, מבחינת המוצר שלנו, שהיה סופטוור, תוכנה, הוא לא במרכז, ואחרי 8 שנים, הכל יחד, החלטתי שאני רוצה לעשות צעד חדש, הגעתי שם לניהול מחלקה מאוד גדולה, של כמעט 100 אנשים בכל העולם, חלקם בארץ, חלקם בסין, ארצות הברית, גם QA, מנהלי פרויקטים, מפתחים, בכלל מרקורי חברה סופר איכותית, אם תסתכלי על הרבה אקזיטים וסטארט-אפים וחברות שנמצאות היום, רבים יצאו ממרקורי. רבים. אז אחרי שככה החלטת לעשות את הצעד הבא שלך, בעצם התחלת לעבוד בעולמות ההדרכה, נכון? אז זהו, לא באופן אקסקלוסיבי, גם עבדתי בחברות סטארט-אפ כסמנכ"ל מוצר, סמנכ"ל של Global Services, Professional Services, וגם בחברות שמפתחות שירותים של בדיקות תוכנה, אוקיי? וגם של פיתוח תוכנה, וגם של ייעוץ, וגם של גיוס, ובמקביל גם שירותי הדרכה, נתתי בחברה שפתחתי לפני משהו כמו 10 שנים, אולי קצת יותר אפילו, אוקיי? שירותים של הדרכות, קורסים, בניית חומרים, זה משהו שהרגשתי, א', אני מאוד אוהב ללמד, בסדר? ב', אני חושב שאותו תהליך שאני עשיתי והייתי מרוצה ממנו, אז מאוד כיף לעשות אותו גם לאחרים. זה סיפוק יוצא דופן, כשאת עזרת למישהו למצוא את הכיוון שלו, בסדר? למצוא אני לא רוצה להישמע יותר מדי דרמטי, אבל את הייעוד שלו, בסדר? כשבן אדם עבד בתפקיד שלא מעניין לו, שלא טוב לו, את יודעת מה, זה כמו שאת משדכת למישהו, נכון. בסדר? אז התחושה הזאת שהוא מאושר, ויש לה חלק בזה, זה נורא כיף. אז במיוחד בתחום של לימודים, שהיה לי רקע מאוד גדול, גם של הדרכה שהבאתי אותו עוד בצבא, גם של התחום וגם של כל עולם ההייטק, מכל הכיוונים שלו. בסדר? אני חושב שזה משהו שהוא מאוד משמעותי בהייטק, אנשים לומדים תחום אחד, אבל הם לא מבינים איך זה מתחבר עם דברים אחרים. ברגע שיש לך רקע, הבנה, מעטפת שלמה, איך עובד ה-HR, איך עובד הפיתוח, איך עובד הפרודקט, המוצר, איך עובד ה-QA, אתה מבין גם איך אני יכול לבנות את האנשים בהתאמה לחלקים האלה. בגלל הניסיון הרב שהיה לך עם כל כך הרבה אנשים שבאת איתם במגע במהלך הקריירה שלך, הרגשת שאתה רוצה, ואתה עם הניסיון והידע שלך יכול באמת לעזור לאנשים באמת להשתלב, זאת אומרת, בהחלט. לתת להם את הכלים באמת להשתלב. בהחלט, אני חושב שבקורס הראשון שלימדתי, זה לא היה משהו שהוא היה מקובל לבחון הצלחה על פי כמה תלמידים מצאו עבודה. הם בחנו הצלחה על פי כמה תלמידים מרוצים מהלימודים. אוקיי? ואני תמיד מקביל את זה לטיסה.
אני יכול לעשות שאלון במהלך טיסה, ולשאול את האנשים כמה הם מרוצים. אז יכול להיות שהדלת הייתה מאוד נחמדה, ונתנה לי מנה מהביזנס, ויכול להיות שהסרטים היו מאוד מאוד נפלאים. אבל אם בסוף לא הגעתי ליעד שלי, בסדר? אז זו הבעיה, כלומר, זה היו לימודים מוכווני תעודה. מוכווני מבחן, כמו בבית ספר, כמו באוניברסיטה. ואני באתי בקורס הראשון שלי כבר, והיה שם אחוז מוצאי עבודה מאוד מאוד גבוה, שהם בכלל לא הסתכלו על זה אז. אוקיי, זה היה במכללה שכבר לא קיימת היום, שהובלתי שם את לימודי ה-QA, אני זוכר, ושיניתי את כל המנגנון של הקורס, את השיטת לימוד, את התכנים, כדי שאנשים ימצאו עבודה. אז איך בעצם אתה מגדיר הצלחה? הצלחה היא חד משמעית, השתלבות של תלמיד בתפקיד, אוקיי? וזה ההצלחה הראשונה. הצלחה מלאה, אוקיי? נמשכת גם כמה שנים אחר כך. שהתלמיד נכנס לתפקיד, שהוא מתפתח בו, שהוא גדל לתפקידים, זה לא חייב להיות מנהל גדול, זה יכול להיות גם מומחה בתחום מסוים. בסדר? ועד היום אני בקשר עם הרבה תלמידים שלמדו אצלי לפני 10, 12 שנים, 6 שנים, 5 שנים, והיום הם מנהלי תחום, Head of QA, VP של מרקטינג או של פרודקט, ואת רואה את ההתפתחות שלהם, וזה פשוט מרגיש נפלא. אז בעצם בגלל זה הקמת את מכללת טכנולוג'מס, רצית לתת את הכלים לכמה שיותר אנשים בעצם לעזור להם? בהחלט, בהחלט. אני ברגע שהמכללה היא שלך, אז אתה גם יכול, א', אתה יכול לחסוך בעלויות של הקורס. נכון. בסדר? בניגוד למכללות תעשייתיות, שיש להם הרבה הוצאות כאלה, שלדעתי מיותרות, שהן מייקרות את הקורס. נכון. אתה יכול לעשות קורס שהוא מאוד מאוד ממוקד למקצוע, למה שצריך. יש איזה ראשי תיבות שאני משתמש בהם, זה נקרא כמשפור משפלר, זה כל מה שצריך ורק מה שצריך לכניסה ראשונית. זה אחלה של מטבע לשון. כן, וזה באמת מאוד מאוד חשוב, כי את יכולה לקחת היום ג'וניור, וללמד אותו 20 שנה. הוא ידע הרבה, אבל זה בזבוז של זמן של לימודים, כי למשרה הראשונה שהוא נכנס אליה, לא צריך את לימודי הדוקטורט, צריך את הלימודים של ג'וניור, ובלימודי ג'וניור אנחנו רוצים לפתוח כמה שיותר דלתות. הבנתי. אז כמו שאמרת, באמת יש כל כך הרבה מכללות בשוק היום, וכל כך הרבה קורסים, וכל כך הרבה, בעצם השוק הזה נורא רווי, בוא נגיד ככה. אז למה שדווקא ילמדו בטכנולוג'מס? מה הסיבה? שאלה טובה. אני חושב לא צריך לשאול אותי, צריך לשאול את האנשים שלמדו ולומדים אצלנו, הם ייתנו את התשובה הכי כנה ומלאה. אני חושב שזה מתחבר גם למה שאמרתי קודם. אני חושב שאנחנו הצלחנו לשלב מספר דברים. אחד, קורס שהוא תמיד רלוונטי. התכנים משתנים, לא על פי מה שסקסי, אלא על פי מה שצריך, וזה נורא נורא חשוב, יש מקומות, יש אנשים שרוצים ללמוד את התפקיד הכי סקסי, השאלה אם יקבלו אותם לעבודה, השאלה אם זה יעזור, תמיד אני אומר, זה כמו שאני לומד מוסכניק של פרארי, או מוסכניק של פורד, אז מוסכניק של פרארי זה הרבה יותר סקסי, הרבה יותר אטרקטיבי, נכון. אבל כמה מוסכים יש לפרארי בארץ, כאילו, איזה סיכוי יש לך להתקבל בתור מוסכניק לפרארי? אתה רוצה להתחיל לעבוד, בוא תעבוד בפורד, גם סביר להניח שפרארי יקחו אנשים שיש להם קצת יותר ניסיון בתחומים מסוימים. אז קודם כל, הרלוונטיות של הקורס. אוקיי, אחר כך היחס. כשאני אומר יחס, שוב, זה שום דבר שאפשר לשאול את התלמידים שלנו. אנחנו זמינים, אנחנו זה המדריכים, זה אני, זה רכזים, רכזות, זה באמת כל הזמן זמינים לכל דבר. נכון. אוקיי, כי הרבה פעמים אנשים צריכים איזשהו דרבון, איזושהי דחיפה לרעיון. אני מקבל טלפון, מישהו, תשמע, קיבלתי זימון למחר, אני לא מוכן. אוקיי? וצריך לשבת איתם, וצריך כזה להרגיע אותם מצד אחד, אבל גם לדרבן אותם מצד שני. אז היחס האישי הזה הוא כל כך משמעותי, כשהתלמיד יודע שיש למי לפנות. נכון. כשהתלמיד יודע איך אמרת בהתחלה? אמרת משהו של החשש מכישלון. נכון. אוקיי, אז זה עולה גם לפני ראיון, והרבה פעמים אנשים שחוששים מראיון, לא ניגשים אליו בכלל. אוקיי? נכון.
אוקיי? אני זוכר את זה. כי הם מפחדים מהלא, כאילו גם. אוקיי, וברגע שאתה מסביר להם שאוקיי, הלכת נכשלת, מה קרה? נכון. מה קרה? אוקיי? אז יש לנו גם את הרלוונטיות, גם את היחס האישי, גם המדריכים שלנו הם לא מדריכים שאתמול סיימו קורס, או שעובדים 100% בהדרכה. זה אנשים שעובדים בתעשייה, עובדים בתחום, בסדר? ולכן גם אין לנו קורסים בשעות הבוקר, כי רוב האנשים עובדים בשעות היום, מדריכים בשעות הלילה. וכמובן החיבור לתעשייה, שהחיבור לתעשייה זה לא רק דרך הקשרים שלי, בסדר? זה גם דרך הבוגרים שלנו. נכון. אוקיי, גם מהמכללה, גם ממקומות אחרים, שהם למדו אצלנו, הם יודעים מה אנחנו נותנים, כשהם צריכים עובדים, הם פונים אלינו, יש לנו גם קורס של HR, של משאבי אנוש, אז יש פה כאילו מערכת שמניעה את עצמה, כי כשה-HR האלה מתחילים לעבוד כמגייסים, אז הם זוכרים איפה הם למדו, ומה הם קיבלו, אם זה יחס, אם זה מקצועיות, אם זה רלוונטיות, וגם מה הם למדו, איפה הם למדו. והם גם מעדיפים לגייס את האנשים האלה, בסדר? אז יש כאן ממש מערכת שמזינה את עצמה. הבנתי. אז נשמע, אני גם זוכרת בעצם, תראה, אני בתור מישהי שלמדה תואר, עשיתי תואר בשיווק טכנולוגי, היה לי מאוד, גם נפלתי על תקופה של מלחמה ותקופה של קורונה, התואר שלי לא היה הכי חלק, וכן זכור לי שבאמת הרצון הזה שיבינו אותך ושיקשיבו לך כבן אדם, במכללות ובאוניברסיטאות זה נורא קשה. זה נורא קשה כי יש אלפים כמוך, ולכל אחד יש את הבעיות שלו, אתה מבין? אז באמת היחס האישי הזה, אני חושבת שזה משהו שהיה כן חסר לי, בתור מישהי שלומדה תואר, כן היה חסר לי את המישהו הזה שכמו מנטור, או כמו האמא הבא שלה, יהיה לי למי לפנות, לפעמים נורא קשה לקבל מענה, אז אני חושבת שבאמת יחס אישי והרשת ביטחון הזאת, שנותנים, כאילו שאנחנו נותנים בתור טכנולוג'מס, זה נורא חשוב, זה באמת נורא חשוב, כאילו תלמידים מעריכים את זה, אני רואה שזה נותן להם ביטחון, ונותן להם גם את הביטחון להיכשל, כי הם יודעים שגם אם הם ייכשלו הפעם, וברעיון הזה הם לא יעברו, אז יהיה להם עוד רעיון שהם יצליחו בו. נכון, ודעת, לפעמים תלמידים כזה מרגישים לא בנוח, שאני שולח אותם לרעיון, והם לא מצליחים, שמה הם פגעו בי, שמה אני לא אשלח אותם לרעיון הבא, או משהו כזה, וזה, את יודעת, היה לי סיפור מאוד מצחיק, עצוב כזה, לפני שבועיים, 3, שאיזו חברה התקשרה אליי, ושאלה אותי על 2 מועמדים ששלחתי להם. ואמרו לי, אלה המועמדים האחרונים שנשארו, ושניהם למדו אצלנו, והרגשתי כמו בחירתה של סופי כזה, את יודעת, היה לי ברור שאחד יהיה מאוד מרוצה, והשני יהיה מאוד לא מרוצה, אוקיי? ועדיין, וזה לא הייתה הפעם הראשונה שהייתי במקרה כזה, זה היה פשוט נורא טרי לפני 2-3, ועדיין אני חושב שברגע שאנשים מרגישים את זה, אני גם רואה את הפרגון, אני רואה כמה הם מרוצים, כמה הם מודים למדריכים, למכללה, לאנשים שעובדים איתנו, כמה הם בעצמם באים, ובוא אני רוצה לעשות סרטון פרגון, אני רוצה לספר לאחרים, הם ממש מרגישים את זה. אוקיי, אני חושב שגם מה שציינת, זה בעיה שהמכללות התעשייתיות, מאחר ויש שם כל כך הרבה אנשים, אז את מגיעה למצב שמי שמטפל בהם, זה מישהו שלא מתמצא בתעשייה, או שהוא לא איש שירות, או שהוא לא איש טכנולוגי, בסדר? ואצלנו, לי יש קשר אישי, אני מכיר אישית, כל אחד מהתלמידים. בסדר? אין לנו הרבה תלמידים, זה כל הרעיון, אני לא אוכל לעשות יחס אישי, אם יש לי 900,000 תלמידים. נכון, חד משמעית. ובשיטה הזאת אני מצליח להבין, אני מצליח לחבר, אני מצליח לעזור יותר, נכון. אוקיי? ואני חושב שזה נורא נורא משמעותי, ויכול להיות שבגלל זה מה שציינת, שיש מקומות, כשאני למדתי באוניברסיטה, גם כן ראיתי אחד מתוך אלפים, נכון. למדתי באוניברסיטת תל אביב, שהיא מאוד גדולה, אבל היו שם לא מעט מרצים,
שכן נתנו לי את אותו יחס אישי. את מבינה? כלומר, יש אנשים שכן מצליחים, וזו הסיבה שגם הבאתי את זה אלינו, כשאנחנו מגייסים היום מדריך, לא מספיק לי מה ידע הטכנולוגי שלו, המקצועי, לא מספיק לי מה ידע הדרכתי שלו. אני גם רוצה שיהיה לו את היחס האישי הזה. כן. בסדר, היה לי פעם מדריך מעולה, והוא לא רצה את מספר הטלפון של התלמידים. אז אמרתי, אז אתה לא תעבוד איתנו. הבנתי. כאילו, כי אני צריך אל תענה לתלמיד שמתקשר אליך ב-11:30 בלילה. לא צריך. אבל שהוא ידע שיש פה מישהו מאחוריו. שהוא ידע שיש את התמיכה הזאת. זה מאוד חשוב. תראה, אני רואה הרבה מאוד פרסומים, הרבה מאוד פרסומים בפייסבוק, ברשתות, תבוא, תעשה קורס של חודש, תרוויח 30,000 שקל. כן. תבוא, תעשה קורס של 4 חודשים, תיכנס, תהיה מנהל ככה וככה, אתה מבין? אז כאילו, יש באמת הרבה מיתוסים בהייטק, כמו משכורות העתק ותנאים מושלמים, הרבה אנשים, כאילו, ובצדק, לא מאמינים, כי הם אומרים, זה לא הגיוני, אז באמת, כאילו, כמה מזה נכון? אוקיי, אז כן, יש בהייטק משכורות של 30 ו-40 ו-50 אלף שקל. יש, אוקיי. לא לג'וניורים. בסדר? כלומר, אתה לא עושה קורס, לא משנה אם זה קורס של שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים או 100 שנה. אתה לא עושה קורס, ובמשכורת הראשונה שלך אתה מרוויח 30-40 אלף שקל. זה לא נכון. עכשיו, מי שמאמין לזה, אז כואב לי עליו, בסדר? אבל זה לא נכון. אוקיי, המשכורות התחלתיות, אם זה של מתכנת, זה ינוע בסביבות ה-15, של בודק זה בסביבות ה-12, עכשיו אני אומר בסביבות, ואני אומר התחלתי, תמיד יש מקרים יוצאי דופן, גם לי, אני מכיר תלמידים שהתחילו לעבוד עם שכר של 18,000 ש"ח, ב-QA, אבל זה לא מייצג, זה לא הממוצע. ממוצע נמצא באזור הנמוך מאוד של 5 ספרות ב-QA, שזה 10-11, שם בערך נמצא הממוצע, בהנחה ואין לך איזה רקע או תוספת, וגם בהנחה ולא לך מזל. לפעמים יש גם מזל. אוקיי. מה שכן, וזה מאוד משמעותי, זה ההתפתחות לאחר מכן. אוקיי. בסדר? ובשנה, שנתיים הראשונות, באחוזים השכר עולה משמעותית, ביחס לשנה, שנתיים, שבין השנה השביעית לשמינית. כי אם בין השנה השביעית לשמינית, השכר שלך עולה ב5%, אז בין השנה הראשונה לשנייה, השכר יכול להיות ב50%. וואו, זה משמעותי. בוודאי, כי יש הבדל אדיר בין 0 ניסיון, לבין חצי שנה ניסיון. זה הבדל אדיר. אם דיברתי מקודם על אפיית עוגיות, אם אני עכשיו אפייה עוגיות בפעם הראשונה, אין לי שום ניסיון, אין לי שום ידע, סביר להניח שמשהו לא יצא טוב. אבל אם אני אופה עוגיות בפעם החמישית, אני עדיין לא אור שפיץ, אני עדיין לא איזה קונדיטור דגול. נכון. בסדר? אבל 5 פעמים האלו, נתנו לי איזשהו ידע, לחמם את התנור קודם, להקפיד על טמפרטורה, להוציא בזמן, ללוש בצורה כזו או אחרת, וזה המשמעות של ההבדל בין חצי שנה לשנה, בין 0 לבין שנה. ההפרשים הקטנים האלה בהתחלה הם ענקיים. הם ענקיים, ולכן בלכת הדרך יש בהחלט קפיצה גדולה, אפילו אם זה לא באותה חברה. אבל אתה כותב, יש לי את השנה ניסיון, אתה הולך לחברה אחרת, והשכר שלך עולה משמעותית. אז בעצם, זה מי שלוקח קורס, מי שחושב להתחיל ללמוד בקורס, בעצם מאיזשהו מקום מתחיל מאפס, נכון? אז איך היית ממליץ לו לבחור מסלול, איך כאילו הוא אמור לדעת איזה בעצם קורס לבחור, מה השאלות שאתה חושב שבן אדם צריך לשאול את עצמו, לפני שהוא באמת מתחיל איזשהו מסלול מסוים, או ללמוד איזשהו מקצוע מסוים? בראש ובראשונה, לבדוק שזה לא רק סטטוס וההילה והכסף. אוקיי. יש אנשים שבוחרים הייטק בגלל סטטוס, הילה, משכורת גבוהה. עם כל הכבוד, זה לא מחזיק כשקשה. ובעבודה ובקריירה, תמיד יש נקודות קושי. אוקיי. בסדר? צריך גם שהתחום יעניין אותי. צריך גם שאיזו משיכה כלשהי לתחום הזה. עכשיו, אנחנו במכללה עשינו איזשהו
מחקר עם הרבה אנשים שעובדים בתעשייה, וניסינו להוציא את התכונות שרלוונטיות לכל תפקיד ותפקיד. אוקיי. בסדר? לקחנו באמת עשרות אם לא מאות אנשים שהצליחו בתפקיד, וניסינו לאפיין אותם. עכשיו, אני לא מדבר על רמת אינטליגנציה או ידע טכנולוגי, אלא דברים של אופי, כאילו. אוקיי. בסדר? אז אני יכול להגיד שלדוגמה, בעולמות של HR, של משאבי אנוש, אנשים שאוהבים לעבוד עם אנשים, שאוהבים חברה, שאוהבים ארגון. אוקיי. אוקיי? יש להם יותר נטייה להצליח. בעולמות של פיתוח, זה אנשים שהם, פיתוח תוכנה, זה אנשים שהם יצירתיים. באמת? דווקא יצירתיים? כן, כן, מאוד מבניים, כי היום, למה את שואלת, כי לדעתך צריך להיות כזה... זהו, אני חושבת שפיתוח תוכנה זה נטו אנליטי. הבנתי. ואלגוריתמים ומתמטיקה. אני אסביר לך מה המשמעות של היצירתיות. אני שוב חוזר ואני אומר שדיברתי על אנשים המצליחים. תעמוד פה. אוקיי? אתה יכול לעבוד כמתכנת, אוקיי. אם אתה כזה, בסדר? יעני, הולך בתלם, כותב את הקוד, שם נקודה פסיק בסוף המשפט, סוגריים מסולסלים פה ושם, כן. אוקיי. שאלה אם תצליח בזה. להצליח זה באמת להתבלט, להיות טוב. ברגע שאני יצירתי, אני מחפש לא את הפתרון הקודם להשתמש בו שוב, הרבה פעמים מתכנת, נכון. לוקח קוד ומשחזר אותו. היום AI עושה את זה לבד. נכון. בסדר? אז כדי להצליח, אני צריך להיות יצירתי, אני צריך לחשוב על פתרונות קצת אחרים, הרי בסופו של דבר תכנות זה הנדסת תוכנה. אוקיי. וכמו בהנדסת רכב, אוקיי? את תראי את החברות שעושות רכבים קלאסיים, סטנדרטיים, נכון. ואת החברות עם ההנדסה שהיא קצת מעבר. אוקיי? ויש חברות, כמו מרצדס, שמשקיעות בהנדסה יותר מחברות כמו טויוטה למשל. בסדר? ואת רואה את זה ביצירתיות, באופן שבו הם הופכים להיות מושג לאיכות ולקדמה. אוקיי? אז זה מה שגילינו בעולם המתכנתים. בעולם של QA גילינו שאנשים שהם ביקורתיים וסקרנים, זה משהו שמאוד מאוד עוזר להם להצליח. עכשיו שוב, אתה לא חייב להיות סקרן במיוחד כדי להתקבל ל-QA. אוקיי. יש ב-QA מה שנקרא בדיקות קופסה שחורה וקופסה לבנה, לא נכביר מילים, אבל בגדול קופסה לבנה זה כאילו כשאני יודע איך המערכת עובדת, וקופסה שחורה כשאני לא יודע איך היא עובדת. אוקיי. אבל גם כשאני בודק קופסה שחורה, אם אני סקרן לחשוב איך זה עובד מבפנים, זה הופך את איכות הבדיקה שלי לגבוהה יותר. הבנתי. בסדר? כן. עכשיו שוב, זה נורא כהכללה, ומדובר אך ורק על תכונות אופי, אבל בוא נגיד לך מה לא משפיע. אוקיי. גיל לא משפיע. מגדר לא משפיע. היו לי תלמידות שאמרו, כן, זה לבנים, זה טכנולוגיה, אני אומר, מה פתאום? אוקיי, שוב, דיברת על הפחד, על ההסללה הזאת, נכון. בסדר? אז אלה דברים שלא משפיעים. ניסיון. אוקיי. לא יודע מה, יש אנשים שיושבים על מחשב מגיל 0, ואם זה לא מחשב אז זה Xbox או פלייסטיישן, או המובחרים לסוויץ', אבל בסופו של דבר, ברגע שאתה בא לקורס, ואתה לומד מה שצריך, ומשקיע, זה מספיק לך להתחיל. עכשיו, מה שקורה זה ככה, אנשים שמתחילים, עם רקע ועם ניסיון כלשהו, בדרך כלל גרף ההתפתחות שלהם הוא כזה. אוקיי. אנשים שמתחילים בלי רקע ובלי ניסיון, גרף ההתפתחות שלהם הוא כזה. למה? למה? כי ברגע שאני יודע, אז אני בדרך כלל מתחיל ממקום גבוה יותר. אוקיי. אוקיי, זה כמו שתסתכלי נגיד על אתלטים. בתחילת הקריירה הם משפרים את השיא האישי משמעותי, אוקיי. ולקראת סוף הקריירה, פעם בשנתיים הם מוסיפים עוד סנטימטר בקפיצה לגובה. אוקיי. בסדר? כי הם כאילו, את כאילו מגיעה לרמה גבוהה יותר. נכון. אוקיי, זה כמו שאני לא יודע כלום, אני מתחיל ללמוד עכשיו היסטוריה, אז אחרי שעה לימודים למדתי המון. נכון. כי לא הייתי כלום, אבל אם אני כבר פרופסור להיסטוריה, נכון. אז כבר ידע שלי הוא נורא גדול, והגרף הזה הוא גרף נורא משמעותי,
וזה הסיבה שאני כל כך מתלהב מעבודה עם ג'וניורים. כי אני חושב שעם ג'וניורים, כשאתה עובד עם חומר שהוא כל כך ראשוני, והם מביאים איתם את המוטיבציה, אז ככה הם עולים. תראה, גם אנשים לא מבינים שיש יתרון בלא להיות עם ניסיון. יש יתרון. עובדים הרבה אוהבים את זה, הם אוהבים, אני חושבת, תרקן אותי אם אני טועה, אבל הם אוהבים את זה שהם בסופו של יום, הם יכולים לעצב וללמד את הג'וניור, או את הבן אדם הזה ללא ניסיון, לעבוד בצורה שהם נוח להם, והם כאילו, הם בונים את הצורת עבודה, הם מלמדים את הבן אדם איך לעבוד, וזה רק פלוס, כי לפעמים אנשים שבאים עם ניסיון הם נורא מקובעים במה שהם למדו פעם, הם נורא כאילו קשה להם לצאת אני בתפקיד הקודם שלי אנחנו היינו עושים ככה וככה וככה, אז נורא קשה לצאת מזה, נורא קשה לצאת מהקופסה הזאת. זוכרת שסיפרתי לך על שינוי של המבנה של הקורס, שהתחלתי שואל יותר בייעוד של עבודה. נכון. אז אני זוכר שכשאני העברתי קורסים בהתחלה, בכל המכללות לא היה סדנה למציאת עבודה. אוקיי. ואני ממש התחלתי עם זה. ואני זוכר שכשהייתי מעביר את השיעור הזה, אז לא היה זום, היינו מלמדים על לוח, הייתי בא ללוח ואומר לאנשים, אוקיי חברים, מה היתרונות שיש לך ניסיון? אז הם אומרים, יש לך ידע וזה וזה וזה, ואין ויכוח, אין ויכוח. הייתי אומר, אוקיי, מה היתרונות שאין לך ניסיון? אוקיי. מה התועלת בזה שאת לא יודעת, כשאת מתחילה לעבוד? ואז אנשים אמרו, בוא נחשוב. וזה באמת אחת הנקודות שהייתה עולה. כשאני בא עם ניסיון מחברה אחרת, אז יותר קשה לי לקבל את ההנחיות של החברה הקיימת, בפגישות אני גם לפעמים כזה פלצן, כי הם אומרים בוא נעשה א' ב' ג', ואז אני אומר, אצלנו היו עושים ככה וככה, מכירה את זה? אז היכולת שלי לקבל מרות ועיצוב היא גבוהה יותר. עכשיו יש עוד יתרונות. סביר להניח שמבחינת המגייס, תהיה לי יותר מוטיבציה, כי אני ארצה יותר להוכיח את עצמי. אוקיי. יתרון נוסף, אני זול יותר. אוקיי. אוקיי, עכשיו, זה נכון, אני לא בא ואומר שמישהו עם ניסיון הוא פחות טוב ממישהו בלי ניסיון, זה לא מה שאמרתי. אוקיי. אבל אני בא ואומר, בוא נסתכל מה היתרונות שלנו. ולמה זה חשוב? כי כשאני מגיע לראיון ואני מדגיש את הדברים האלה, אני מראה את המוטיבציה שלי, אני מראה את היכולת שלי לקבל, אנחנו עובדים על זה גם בסדנאות. איך אני יכול להעביר את הנקודות האלה, בסדר? אז אני נפת עצמי לאטרקטיבי. הרי בסופו של דבר, כל מי שעובד בתעשייה, הזאת, או כל תעשייה אחרת. נכון. גם הקברניט הכי ותיק באל-על, פעם לא היה לו ניסיון. נכון. בסדר? אז גם, לא יודע מה, המנכ"ל של NVIDIA, פעם לא היה לו ניסיון. נכון. בסדר? אז אנחנו צריכים לראות את הדברים האלה, ולהבין, אוקיי, להם יש ניסיון, בזה הם יותר טובים ממני, אבל אני מביא דברים אחרים. נכון. בעצם בסדנאות האלה אנחנו מלמדים את התלמידים גם למכור את עצמם באיזשהו מקום. לגמרי. כי אתה חייב לדעת במה אתה מביא לשולחן. כשאתה מגיע לרעיון, אתה חייב לדעת מה אתה מביא לשולחן. זה כל כך חשוב. כלומר, יש את השאלות הקלאסיות ברעיון של ספר לי על עצמך, ולמה בחרת בתפקיד הזה ובתפקיד הזה, נכון. וכשאתה חסר ניסיון, זה השאלה הכי הכי חשובה. כי אנשים שהם בלי ניסיון, מגייסים לא חוששים רק מהידע שלהם, אוקיי. הם חוששים מעוד נקודה. האם הבן אדם הזה ימשיך איתי עוד 2-3? אוקיי. כי בעולם ההייטק, זמן ההכשרה של עובד הוא ארוך. אוקיי. זה לא שאני מגיע לעבוד בפלאפליה, ואחרי יום אחד מסבירים לי, ככה מתגנים, במנה שמים 6 כדורים, סלט, חומוס טחינה, אתה שואל אותו אם הוא רוצה חריף, כן, כן, לא, לא. אוקיי. עוטפים בצורה כזאת וכאלו. בעולם ההייטק יש תקופת אונבורדינג שהיא ארוכה, יש חפיפה ארוכה. במהלך החפיפה, אתה לא כל כך פרודוקטיבי, וגם מי שחונך אותך זה פוגע בפרודוקטיביות שלו. אוקיי. עכשיו, מאחר ואף פעם לא עסקת בתחום הזה, אני רוצה לוודא שהגעת לתפקיד, מהסיבות הנכונות, ושאם קיבלתי אותך לתפקיד, שלא תעזבי אחרי חודש-חודשיים, כי זה לא מעניין, או כי זה קשה. הבנתי. ולכן בעולם הזה של התפקיד הראשון מאוד משמעותי, כמו שאמרתי בהתחלה, לא רק בגלל סטטוס או כסף או כאלו.
אני צריך למכור שאני מתעניין בתחום, שאני אוהב את התחום הזה. הבנתי, אז בעצם הם חייבים לדעת איך לענות על השאלות האלה. זה בהחלט, כאילו, בהחלט. והם צריכים, ובעצם צריך תמיד שיהיה בראש הנקודה הזאת של אני כן מתמיד, ואני כן מביא את עצמי לעבוד אם אתה באמת, זאת אומרת, כמובן שאם אתה באמת מתעניין במקצוע, כן? אז באמת כשאתה מגיעים לרעיון עבודה הראשוני הזה, אז באמת לדעת שזה כן יושב אצל מגייסים בראש. האם אני אמשיך, ואולי זה ייתן לי בונוס כדי לגעת בנקודה הזאת ולהגיד, ולציין את התכונות שאתה מתמיד, שאתה מאוד אוהב, ובאמת לתת להם זאת אומרת, את התשובות ואת השבירה להתנגדויות האלה במהלך הרעיון. לגמרי, לגמרי. אני תמיד אומר, כששואלים אותך שאלה, תמיד לעלות על השאלה מזווית של, ולמה אני מתאים לתפקיד הזה. אוקיי. כלומר, בספר לי על עצמך, אם יש לי כלב או אין לי כלב זה מגניב, כמה אחים יש לי זה מגניב, מה עשיתי בצבא זה נפלא. אוקיי. אבל אם זה לא רלוונטי לתפקיד, לא הייתי משקיע בזה יותר מדי. ויותר הייתי משקיע באיך הגעתי לתחום הזה, למה זה מושך אותי. בסדר? כן. אם עסקתי, לא יודע מה, אם פרקתי את השעון מטוטלת בבית כשהייתי ילד, זה סיפור נפלא ל-QA. אוקיי. אוקיי? סיפור נפלא, כי זה מראה סקרנות, לראות איך דברים עובדים. אבל כן צריך, כאילו, זה לא בא באופן, לרוב האנשים זה לא בא באופן טבעי, חייב ללמד את זה. ולכן אנחנו עושים סימולציות, הרבה. אוקיי. ולא רק עם מסמלץ אחד, עם יותר, אוקיי? ורוב הסימולציות, רוב השאלות, זה לא שאלות מקצועיות. שאלות מקצועיות אני או יודע או יודע. זה שאלות יותר אישיות, אוקיי? זה גם שאלות בסגנון שצריכות להעיד על בגרות. אוקיי. אתן לך דוגמה. אחת מהשאלות שאנחנו עובדים עליה, זה תן לי דוגמה לקונפליקט בינך לבין המנהל או לבין עובד אחר. אוקיי. ומישהו אומר, לא, אף פעם אין לי קונפליקטים, די, הוא שקרן, את מבינה? כלומר, אין מצב... הוא מייפה את המציאות. זה לא שהוא מייפה, הוא משקר. אוקיי. אוקיי? הוא יכול להגיד, לא היה קונפליקט, אבל היו חילוקי דעות. זה לייפות. אוקיי. אוקיי? להגיד, לא היה לי קונפליקט אף פעם, לא היה לי חילוקי דעות. זה לא הגיוני, כאילו, אתה לא בן אדם. אוקיי, נכון. אין מצב שאתה מסכים 100% עם המנהל שלך ועם כל העובדים שלך. עכשיו, זה בסדר. כן, כי זה אנושי. זה בסדר להגיד את זה, רק לא בסדר להגיד שבעקבות אותו קונפליקט רצחתי אותו. זה לא טוב. אוקיי? אבל זה בסדר להגיד שקצת נעלבתי, או התרגזתי, או ישבתי וביקשתי ממנו לחשוב שנית, או כל מיני דברים מן הסוג הזה. בסדר, כמובן, אני לוקח את הקיצון, ואנחנו מדברים ממש בזעיר אנפין, כן? זה עולם מאוד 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 גדול, אבל זה דברים שצריך להתמודד איתם. זה כששואלים אותי מה החסרונות שלי, שאלה שכולנו מתקשים בה. כן. אוקיי? אני פרפקציוניסט. כן, כל היציאות האלו, זה קצת ילדותי, אוקיי? שאלות מסוג, למה בחרת דווקא בתחום הזה? איפה תהיה בעוד 4-5 שנים? איפה אתה רוצה להיות? אני חושבת שאנשים גם לא מבינים תראה, בסופו של יום, ברעיון עבודה, אין דבר כזה 100% כנות. אין דבר כזה 100% כנות, וכמו שהמרואיין בעצם מוכר את עצמו, גם המראיין באיזשהו מקום מוכר את החברה, ומוכר את הזה, אז אנשים צריכים להבין שגם מהצד שלי כמרואיין, אני צריך לבחון אם אני באמת רוצה לעבוד בחברה הזאת, וזה בסדר, זה בסדר, אם למשל הנהלים של החברה, הם לגמרי לא תואמים לערכים שלי כבן אדם. זה בסדר גם לעבור את הרעיון ולהחליט שאתה לא רוצה ללכת לעבוד בחברה הזאת, זה בסדר. אני מכיר חברות שעוסקות בתחומים שנמצאים כזה, נקרא לזה באזור הדמדומים, כמו הימורים וכאלה, ושלחתי לשם אנשים, אמרו לי, תשמע, אני לא רוצה לעבוד בחברה של הימורים. נכון. זה ממש במוצר לא מוצא חן בעיניי. נכון. אוקיי? זה לגיטימי לחלוטין והכל, אבל יש משהו שאני פחות מסכים, אני חושב שאם אין לי כרגע הצעות עבודה אחרות, אוקיי. גם אם זה חברה שהמוצר שלה פחות מתאים לי, שוב, לא פוגע בה, אם הוא פוגע בערכים שלי, אז לא. אוקיי. אבל לי, לא יודע, סתם דוגמה, אני לא אוהב גיימינג, אבל כרגע יש לי אפשרות להיכנס רק לעולם של גיימינג, כן. ואין לי אפשרות אחרת. נכון. ואולי גם החברה לא נותנת לעבוד מהבית יומיים בשבוע, אלא רק יום בשבוע, או אפילו כלום בשבוע. אני חושב שאסור להיות בררן. נכון. צריך לקחת את המשרה,
לצבור את הניסיון ולהמשיך לחפש. דבר שהרבה תלמידים שלנו גם עושים את זה. נכון. בסדר? פשוט במהלך, במקום להיות בלי עבודה ולהמשיך לחפש, נכון. יש לי עבודה, פזם דופק, הניסיון מצטבר, ואני יכול גם למצוא. אבל יש כאן עוד משהו שתמיד אני אוהב להקביל רעיון עבודה לדייט. למה? כי רעיון עבודה הוא דייט, אבל במעמד צד אחד. למה אני מתכוון? ברוב המקרים, כשאני אדבר על ג'וניורים, הג'וניור מעוניין בדייט הבא, יותר מהחברה המעסיקה. בסדר? כלומר, את אמרת ובצדק, כשיש לי ניסיון, אז כזה דייט דו-כיווני. אוקיי. אוקיי, אני מנסה להרשים אותה, היא מנסה להרשים אותי, וגם אני יכול להגיד לו, וגם היא יכולה להגיד לו. הבנתי. אוקיי? זה גם תלוי באיזה מצב השוק נמצא, יש שוק שהוא יותר של עובדים, ושוק שהוא יותר של מעסיקים. אוקיי. בסדר? אבל פה אני חושב שכשאני בא לראיון, אני צריך להבין את זה, כשאני ג'וניור, כשאני ללא ניסיון, בוא נהיה פחות בררנים. הבנתי. אז בעצם המכללה שלנו מציעה כל מיני קורסים, נכון? אתה יכול להסביר לי מה החשיבות, זאת אומרת, יש מקצוע QA, נכון? מה החשיבות שלו? למה אנחנו מציעים דווקא את הקורס הזה? מה החשיבות שלו בארגון? למה ללמוד QA? השאלה היא יותר למה אנחנו מלמדים דווקא את זה, או מה החשיבות של זה? זהו, למה אנחנו, נכון. למה מלמדים דווקא את זה? נכון, ומה החשיבות של זה? זה הכי חשוב. אוקיי, החשיבות של QA, פשוט QA הוא לא פחות חשוב מתכנות, כן? אבל יותר קל להתחיל לעבוד בהייטק ללא ניסיון, כאיש QA מאשר כמתכנת. אוקיי. אם כשאני עשיתי קורס לפני 25 שנים, התמונה הייתה שונה, אוקיי. מבחינת כמות המתכנתים, אוקיי, וכמות האוניברסיטאות מכללות שמלמדות תואר בהנדסת תוכנה ומדעי המחשב. היום יש המון אנשים שמחפשים עבודה בתכנות. אני אומר תכנות, זה תופס את כל השפות, את כל למות, אם זה פייתון, פול סטאק, PHP, לא ניכנס לכל זה, בסדר? תכנות, פיתוח, לא משנה איך אנחנו קוראים לזה. קשה להיכנס. אוקיי. כשאתה עושה קורס מקוצר, אפילו ממוקד, ואתה עומד אל מול מישהו שעשה תואר של 3 שנים באוניברסיטה, זה נורא נורא קשה. בתכנות. אוקיי. ב-QA לא מלמדים באוניברסיטה, ואם כן מלמדים באוניברסיטה, עושים איזה פרק או 2 שהוא נורא תיאורטי. אוקיי. אוקיי, ואז אם את משווה תואר של מדעי המחשב באוניברסיטה של 3 שנים, לעומת קורס QA, כן, שלנו למשל 4.5 חודשים ששני ערבים בשבוע, פה את עושה הרבה יותר QA מאשר כאן. נכון. בסדר, גם במודעות דרושים, את תראי שהם רוצים בוגרי קורס QA, כי זה נותן להם את הידע שהבן אדם באמת למד QA. כי זה ממוקד QA. גם כי זה ממוקד, וגם כי באוניברסיטה מתמקדים יותר בצד של פיתוח תוכנה, בניית תוכנה. אבל למה QA כל כך חשוב בהייטק? למה QA חשוב בהייטק? לא ניכנס להיסטוריה, אבל QA בא לבדוק שהמוצר תקין ועובד. אוקיי. בסדר? ומרצה את המשתמש. אוקיי. גם באיקאה יש בדיקות, וגם בשטראוס בודקים את המוצרים. נכון. ההבדל בין העולם של המוצרים החומריים, לעולם של המוצרים הסופטוור, הטכנולוגיים, הוא שאני לא צריך להיות מומחה גדול באיקאה, כדי לראות שרגל אחת יותר נמוכה מרגל אחרת בשולחן. אוקיי. אני לא צריך להיות גאון גדול, כדי להבין שהצבע של השולחן לא טוב, או שהוא לא חלק. אוקיי. בסדר? בתוכנה לעומת זאת, אני לא רואה את התקלות. אוקיי. אני צריך לחשוב מאיפה הן יכולות לנבוע, ואז לבצע פעולה שמדמה את זה. אוקיי. בסדר? למה אני מתכוון? בשולחן אני רואה שהוא עקום, אז אני יודע שאם אני אשים עליו קורס, אז היא תיפול, תידרדר, ברור לי. אוקיי. כשאני רואה תוכנה, אני לא יכול לראות ישר שאם אני אזין יוזר ופסוורד שגויים, הוא כן ייתן לי להיכנס.
הבנתי, צריך לבדוק. אני צריך לבדוק, אני צריך לעשות את זה. וגם אחרי שבדקתי את זה, אני צריך גם לבדוק יוזר ופסוורד תקינים. ואם זה עובד בדפדפן מסוג כרום, זה לא אומר שזה ייראה אותו דבר ויעבוד בדפדפן מסוג אופרה, או פיירפוקס. הבנתי. בסדר? אז כאילו תכלס ה-QA מוודאים שהמוצר עובד, כמו שצריך. ה-QA בודקים שהמוצר עובד כמו שצריך, כשאני אומר כמו שצריך, זה על פי מה הדרישות שלנו ממנו. אוקיי. בסדר, יש מה שנקרא מנהל מוצר או לקוח שכותב את המסמך דרישות, מה המוצר אמור לעשות, ואז הבודק מקבל רשימת דרישות, ואמור לוודא שהיא אכן מתקיימת. כאילו תכלס, אז בוא נגיד, תכלס ה-QA חוסך לארגון כסף, נכון? בוודאי, בוודאי, כלומר זה האבסורד כאן, שמצד אחד ה-QA עולה לארגון כסף. אוקיי. בסדר, הרי פעם לא היה QA, המתכנתים היו בונים ומוציאים את זה לשוק. אוקיי. אבל אם מגיע המוצר לשוק, תראי לך שאת עכשיו מורידה איזו אפליקציה לטלפון שלך, והיא מתחברת עם רשימת אנשי הקשר, ואז היא מוחקת לך את כל אנשי הקשר. וואי. אוקיי, כלומר, זה מסוג האסונות שבעולם המודרני, זה אסון. זה היום ונורא. נכון. אוקיי? עכשיו, תארי לך איזה נזק ייגרם לאותה חברה. אף אחד לא יוריד את האפליקציה הזאת, יכול להיות שאפילו יתבעו אותה. אני לא מדבר על בעיות במערכות שהן עסקיות או ממשלתיות. נכון, וואו, זה בכלל. תראי לך שביטוח לאומי עכשיו, ובגלל תקלה כזאת או אחרת, נמחקים שם נתונים של אנשים שצריכים לקבל, צריכים לשלם, כל מיני דברים כאלו. נכון. ולכן צריך לבדוק את זה, וצריך לבדוק את זה מאוד מאוד לעומק, ובתוכנה, ככל שהתוכנה יותר מורכבת, ככל שהיא יותר ממשקים, הבדיקות הן גדלות וגדלות וגדלות. מבחינת הכמות שלהן, מבחינת העומק שלהן, מבחינת הפלטפורמות ששם אני בודק אותן. הבנתי, וזה חשוב, זאת אומרת, כאילו, בעצם כל ארגון שקיים, לדעתי, צריך מחלקת QA, או לפחות איש QA שיבדוק את הדברים. בוודאי, תראי, בתכלס זה קיים בכל מקום. גם פלאפליה שדיברנו קודם, אז יש מי שבודק. אוקיי, הוא לא עושה בדיקות בצורה של QA, אבל הוא בודק, כי הוא תואם, בסדר, כשהוא קונה את העגבניות, הוא בודק שהן טריות. נכון. כלומר, בעולם התוכנה, מאחר וזה כל כך ייחודי, ומאחר והמורכבות שם היא הרבה יותר גבוהה, אז יש ממש מקצוע כזה. הבנתי. בסדר? המקצוע של QA קיים גם בענפים אחרים, בתעשיות אחרות, אבל בתוכנה הכמות של הבודקים היא הרבה יותר גדולה, בגלל כל הנקודות שדיברנו עליהן. הבנתי. תראה, בהייטק, כאילו, למשל, כשאני התחלתי לחפש עבודה, יש כל כך הרבה, כמו כותרות מפוצצות למקצועות, או למשרות, למשל, כאילו, HRBP, נכון? זה קורס שאנחנו נותנים, מלמדים אצלנו HRBP, זה נשמע כותרת, אז מה, זה סתם כותרת? כאילו, סתם החלטנו למצוא מה זה בעצם, למה זה חשוב, כאילו? שאלה טובה. קודם כל, אני חושב שמה שעושה את זה כזה נורא פלצני, בהייטק, קודם כל זה השימוש במילים לא הזיות. בסדר? אני זוכר שבאחת הפגישות הראשונות שלנו, כשהייתי במרקורי, הגיע מנהל המוצר מחול. וקראו לו דיוויד, אבל הוא היה דוד, הוא היה ישראלי. ואז הוא מספר לנו למוצר החדש, והוא אמר שמה שחשוב בצוות, זה הפאשן שלו לפרטים, אוקיי? והדדיקיישן שלו. כלומר, זה המילים שהוא השתמש בהם, בסדר? זה כבר הולך ונהיה מאוד מאוד שגור, המושגים האלה באנגלית, גם למושגים שהם לא טכנולוגיים, כן? נכון. passion ו-dedication, יעני, תגיד, שוקה ומסירות, לא כזה סיפור גדול. אוקיי, אבל ככה זה עובר. עכשיו, גם הראשי תיבות. נכון, זה ראשי תיבות בתכלס. הם בסופו של דבר באים מהעולם של האותיות בלועזית. אני שמעתי שבעברית קוראים למשאבי אנוש משה. משה. משה, כן, שמעתי את זה באיזשהו מקום, אני לא יודעת כמה זה, אמיתי, אני מכיר את המילה HR, Human Resources. HRBP זה HR Business Partner, מה זאת אומרת?
זה השותף העסקי אוקיי. מצד ה-HR למנהל מקצועי. אוקיי. אם פעם HR, כלומר משאבי אנוש, סיפקו גיוס, רווחה וכדומה, ומנהל ה-HR היה למעלה, אוקיי. עבד עם המנכ"ל. נכון, אוקיי? ותחת מנהל ה-HR היו הצוותי גיוס, רווחה, אוקיי. משכורות ותגבולי, כל הדברים האלה היו פה. אוקיי. הגיעו למסקנה שבארגונים גדולים יש פה יחידות שלפעמים הן יחידות עסקיות, וגם אם לא יחידות עסקיות, מנהלים מקצועיים שצריכים את ה-HR צמוד אליהם. אוקיי. אוקיי? לא שאני מבקש ממנו תגייס לי מישהו. אוקיי. אלא ממש שותף עסקי, אוקיי. שמתמצא לא רק בגיוס ורווחה, אלא גם בפעילות של היחידה העסקית הזאת, של המחלקה המקצועית הזאת, והוא לא רק מגייס ונותן מתנות לחגים, הוא גם בונה את ההתפתחות, הוא גם מסתכל על התקציב, אם כאן ב-HR הזה, אז אני צריך 2 מתכנתים, אז אני פונה ומבקש 2 מתכנתים, ומגייסים 2 מתכנתים על פי הדרישות שלי, אז כאן ה-HRBP בא ויושב איתי על התקציב, ואנחנו עושים בדיקה, האם אנחנו צריכים 2 מתכנתים, הבנתי. או אולי עדיף 3 מתכנתים ג'וניורים, או אולי עדיף מתכנת אחד, ארכיטקט על, כלומר, ה-HR הזה יותר מחובר, לכן הוא נקרא ביזנס פרטנר, הוא שותף עסקי. הבנתי. אוקיי? זה כאילו HR, שהוא במות הוא HR, אבל הוא גם יודע להבחין, ויודע אסטרטגית להבין, מה יהיה המהלכים הטובים לצוות, מבחינת human resources, מבחינת משאבים בתוך הצוות, של אנשים, נכון? יפה מאוד, זה הסברתי נכון? עכשיו, עוד סיבה, למה תראי את התפקיד הזה יותר בחברות הייטק, אוקיי. ויסלחו לי עמיתי הטכנולוגיים, אבל גם אני כזה, המנהלים בהייטק נתפסים כיותר אנשים טכנולוגיים, ופחות אנשים של... בין אישי כאילו? כן. הבנתי. ככה הם נתפסים, זה לא נכון. אוקיי. את תמצאי מנהלי מחלקות בהייטק שהם קריזמטיים, והם אנשים של אנשים והכל, אבל עדיין הם נתפסים ככאלו, ואז ברגע שיש להם את הצד ה-HRי, אוקיי, זה שמסתכל על הצרכים האנושיים, זה שמתייחס לצוות לא רק כאוסף של מהנדסים, הבנתי. אלא גם אנשים, אוקיי? אז אפשר להוציא מזה הרבה יותר כמובן. זה ממש חשוב. אז ככה לסיום שלנו, בוא נעשה, חשבתי על פינת פדיחה ברעיון עבודה, שבעצם... אם אתה רוצה לשתף אותנו ככה, על אולי איזה רעיון עבודה שעברת, אז אני אספר או משהו מזעזע כזה, או שראיינת, או שברעיון עבודה שלך, שאתה עברת רעיון, משהו היו לי יותר פדיחות שלי כמרואיין, מאשר פדיחות שאנשים עשו מולי. אני חושב שפעם הגעתי ממש אני שונא לאחר, ואני כמעט אף פעם לא מאחר, אבל פעם הגעתי ממש בשנייה האחרונה, וממש רצתי למעלית, ובדרך כזה נתקלתי במישהי, אוקיי? ואז עליתי לקומה וחיפשתי את החדר, ואז הגעתי לחדר, ומי מראיין אותי? מי מראיין? האיש שנתקלתי בכניסה למעלית. יואו, איזה באסה. זה פדיחה אחת. פדיחה נוספת הייתה הייתי מאוד שענן כזה, כן, וכאילו שאלתי את המראיין, מה האטריביוטס שלהם, כאילו אני כזה כאלה. מפונפן. כן, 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 לגמרי. שוב, זה המושגים האלה שאתה מתרגל אליהם.
היו עוד. אבל נגיד, אוקיי, אז מה הטיפים שלך שהיית ממליץ למאזינים שלנו, אנשים שעכשיו בתהליכים של רעיונות, בתהליכים מה היית ממליץ להם כדי להימנע כמה שפחות לעשות פדיחות, או נגיד מה הדברים שאתה שמעת כמראיין, שישר אמרת עליהם, לא, אני לא לוקח את הבן אדם הזה לעבוד אצלי. אני חושב תחשבו, לפני שאתם עונים, לפעמים אתם רוצים לענות מיד כזה. אוקיי. חכו שנייה. רוב השאלות כדאי להתכונן אליהן, גם שאני, אני לא צריך להתכונן למה בחרתי בתחום הזה, ותספרי לעצמך, צריך להתכונן. אוקיי. בסדר, צריך להתכונן, צריך להבין איך אני נשמע, תקליטו את עצמכם, עונים על השאלות, ואז תשמעו. וואו, זה חשוב. אין לך מושג, רוב האנשים א' לא יודעים מה הקול שלהם, הם לא שומעים את עצמם מוקלטים, תמיד הם מופתעים, כי הם שומעים את עצמם בפנים, נכון. לא בחוץ. ב', פתאום אני רואה שאני אומר הרבה, או אני משתמש הרבה באוקיי, או בבסדר. או בכאילו. או בכאילו, כן, בדיוק. אני משתמשת הרבה בכאילו. בדיוק, ורק כשאני שומע את עצמי מוקלט, אני קולט את זה. או שאני לא עונה לשאלה, אני הולך מסביב, ואני, ברגע שאני מקשיב לעצמי, גם הכי קל לקבל ביקורת מעצמי. נכון. לא רק אני, רובנו כאלה. בסדר? אז אני חושב שזה דבר אחד. דבר שני, טעית, ישר כך צעד אחורה. בסדר? ענית איזו תשובה שנשמע לך שהיא קצת מופרזת, קצת מוגזמת. אוקיי. תגיד, תראה, לגבי זה וזה, נראה לי לא להתבייש להגיד, אני מתרגש. כלומר, הרבה אנשים באים לרעיון, הם מתרגשים, ואז הם מזיעים, והם רועדים, והם מדברים שטויות, ואם אני אומר, אני מתרגש, אז אני עושה שני דברים. אחד, אני כאילו מכין את מי שמולי. אוקיי. לפליטות פה. שתיים, אני מרגיע את עצמי, כי הסברתי לו מראש, למה אני כזה, זה יותר, נכון. וזה טבעי שאני אתרגש ברעיון, מי שלא מתרגש ברעיון, אז כנראה שהוא... או שלא אכפת לו מהרעיון. בדיוק, לא אכפת לו מהרעיון. נכון. אוקיי? לא להתייחס לבן אדם שנמצא מולך, בסדר? ברמה האישית, לא לשיער ולא לאוזניים, ולא לביגוד, ולא לשום דבר. לשבת בצורה מכובדת ומכבדת. להבין שזה לא שוויוני, כמו שאמרתי, זה רעיון במעמד צד אחד. אוקיי. בסדר? יכול להיות שהוא כן יסתכל בטלפון תוך כדי השיחה, אל תצעק עליו, על המראיין. זה לא מנומס, אין ויכוח, אבל אני כרגע מלמד את המתראיין, לא את המראיין. אם הייתי לומד את המראיין, היינו אומרים דברים אחרים מן הסתם. אוקיי. אוקיי. לג'וניורים מאוד חשוב להביע את המשיכה שלהם לתחום. אוקיי. את הרצון. אוקיי? לא להתבייש בזה שאתה לא מושלם, להפך, לדבר על זה. מי שמראיין, כל אדם בעולם יודע שכל האחרים לא מושלמים. נכון. אבל כשבא אחד ולא מכיר באי מושלמות שלו, הרבה יותר קשה לעבוד עם בן אדם כזה, מאשר אחד שכן מכיר בזה. נכון. בסדר? כלומר, אם אני ילדותי, ואני יודע שילדותי, ואני אומר, כן, לפעמים יש לי בדיחות פגרות כאלה, אז בסדר. אוקיי. אז לפחות הבן אדם מודע לזה. כן, לפחות יורעונית, כאילו. אבל בן אדם שאומר, מה פתאום, אני הכל בסדר, אני בוגר, אני זה, ויש לי בדיחה אחת כזו פעם בשבועיים, זה נראה איזשהו דיזוננס כזה, בין איך שאני תופס את עצמי, לאיך שאני משדר את עצמי. נכון. או איך שאני נראה. בסדר? עכשיו שוב, זה על קצה המזלג, יש מיליון, אי אפשר להעביר את זה בשנייה. יש סדנה מסודרת שאנחנו עושים אותה, כי לכל דבר יש גם את ההופכי שלו. נכון. בעצם, אם מישהו ככה רוצה יותר באמת לשקוע לתוך הדבר הזה, ובאמת אולי להתחיל ללמוד, וזה אז כמובן שהם יכולים לפנות אלינו. בוודאי. באתר שלנו ובטלפון, ואנחנו באמת זמינים לכולם. יש לך משהו שאתה רוצה לשאול אותי? כן, כן. כשאת התחלת ללמוד, אוקיי. היה בך את אותו חשש, פחד, האם זה התחום שמתאים לי, האם אני אצליח בו? וואו, כן, כמובן. לקח לי גם הרבה מאוד זמן באמת להבין מה אני רוצה לעשות, ויכול להיות תראה, בסופו של יום אני גם בהתחלה, יכול להיות שאני מפה החליט שאולי בא לי, לא יודעת, להיות מנהלת פרויקטים, או להיות מנהלת מוצר. אתה מבין, כאילו, הדרך, בסופו של יום אתה מתחיל ממקום מסוים, וגם תוך כדי ההתפתחות שלך, אתה מוצא נתיבים בתוך התעשייה שלא חשבת להם אפילו. נכון. הרבה פעמים, כאילו, אתה נפתח גם למקצועות ולמשרות שוואלה, לא ידעתי שזה קיים, וזה מה שמגניב גם בהייטק, כי יש ממש הרבה מקצועות,
אבל מה שאני עשיתי, שהיה מאוד חשוב לדעתי, זה באמת ישבתי דווקא עם חבר שעובד בתעשייה, ועובד בהייטק. אוקיי. והוא אמר לי, מירית, תחשבי, תסבירי לי, איך את מדמיינת את עצמך עובדת, מה את רואה את עצמך עושה. ואמרתי לו, אני רוצה להיות כזאת בלבוסטה, אני רוצה ככה ואני רוצה פה, הוא עושה לי, תקשיבי, כאילו, שיווק נראה מתאים, ניהול מוצר נראה מתאים. ועם העצה הזאת שלו, באמת התחלתי לחפש את התואר שאני יכול להוביל אותי לשם, או להתחיל, לשים אותי, בוא נגיד ככה, על המסע שלי, בדרך למשרה הזאת שאני רוצה. וזה אני חושבת, המסר שהייתי רוצה להגיד לכולם, זה שתתייעצו, גם תתייעצו עם אנשים שעובדים בתעשייה, תשאלו אותם... תמיד אני אומר את זה, תמיד אני אומר את זה. תשאלו אותם מה הם מייעצים לכם, גם תשאלו אנשים שכן עשו את הקורס הזה, תשאלו אנשים שלמדו במכללות האלה, שעוסקים בתחום, כאילו, תקבלו את הפידבק החיצוני הזה, ואתם תדעו, באמת, להתייעץ זה לא בושה. גם אם זה לא בושה, זאת אומרת, אתם תקבלו, לפעמים אתם מקבלים את התשובה שחיפשת לכם, ממקור שבכלל לא חשבתם שאתם תגיעו אליו, זה נורא חשוב. וזהו, ובאמת, בהצלחה לכולם. והיה לי ממש כיף ככה לדבר איתך היום, ולמדתי הרבה מאוד. תודה רבה. ומקווים שנהנתם, ונתראה בפרק הבא שלנו. תודה רבה. תודה רבה. להתראות.